אהלן חברים, כאן מור הללי עם עוד טיפ אליכם, הטיפ הרביעי על איך לעשות כסף באינטרנט. היום אני אדבר על תוכניות שותפים. מה זה אומר תוכניות שותפים? תוכניות שותפים זה בעצם חיבור בין בעל העסק לבין הלקוח. ברגע שאתם עשיתם חיבור שהייתה מעורבת שם מחירה, הרשמה או לחיצה, אתם עשיתם עמלה. אני נמצא כרגע באתר שנקרא וויסל, והאתר הזה מאפשר לנו בעצם להתחבר עם בתי העסק, לקבל מהם כל מיני כלים כמו באנרים, כמו לינקים, שמכילים בתוכם את המספר סוחר שלנו, אנחנו נהיים בעצם סוחרים, ואנחנו גוזרים עמלה על כל פעולה שהם הלקוחות מבצעים עם אותם הבאנרים והפרסומות. אני ממליץ מאוד על השיטה הזאת, היא שיטה מאוד מאוד חזקה באינטרנט לייצר הכנסה, ואנחנו נתראה בטיפ הבא. ביי.